לא, בסדר, אבל בואו צריך... טוב, אז אני רוצה לשחק... עכשיו אתה מאחל מזל טוב לכל אחד. תודה לכולם וכל הברכות, אני יודע שבאתם, מאוד ראוי להערכה, זה לא ברור מאליו שיש חברים כאלה. נכון. שאוהבים וחיים ומשקיעים, באמת תודה לכולם. תודה רבה מאוד לנטלי אשתי המדהימה שהשקיעה שעות רבות ומחשבה רבה והשקיעה והכינה את כל הדברים הטעימים האלה. וגם לא יצאה הפתעה כי זה היה קצת מורכב. אתה גם מציעה? זה היה הפתעה וחשפתי אותה בכל... הוא כאילו מה? הוא רואה אותה מכינה אבות קונה, דיסטי. לא, זה עוד היה סבבה. הוא לא יכול להיות ג'נטלמן. מה, אתה לא יכול כאילו לשתוק ולהגיד, מה, אני משמח? לא, אתה לשאול אותה, מה זה כל הבמבה הזה? מה, יש לי יום הולדת יום שבת, מעניין מה יום? מה זה כל הבמבה הזה? יש לי יום הולדת יום שבת. מעניין מה מלא רגבולים, מלא וודקות, מעניין מה היא עושה לי, מעניין מאוד. מה זה, מה חשבת כאילו, אה? איך אפשר להפתיע אבל בלש, תגיד? באמת... בלש, איך כן. אפשר להפתיע בלש? מה? השקיע רבות מבחינתי. אני לא יודע. כל הכבוד. אווה. יאללה, ביי. לא נשאר יותר מדי. עכשיו יוסי עכשיו צריך להיכנס אליי. לא, אי אפשר ללכת לפני עוגה. וואלה, מה קורה, חבר'ה? מה העניינים? השכן שלהם אחי. מה העניינים, חבר'ה? מה קורה? תעשה לי כוסית רדבולים. מה עם הבית? רדבול. הבית, בסדר, הבית? בואי, תעשה את זה. כן, בא לכם. הבית שלהם, אחי? קרוע. יושב פה, מה העניינים, מה קורה? נו, מה אתם מספרים? אני בניתי שם, יש לי יחידת דיור, בואו אני אראה לכם בפלאפון, מראה בפלאפון את הדירה. זה מעניין. את הצבעים של הזה. כמה כסף עשיתי השנה. כמה כסף עשיתי, כן. הבן שלי זמר, או איזה זמר, הוא תימני. הבן שלי זמר. אפילו נכנס ליוטיוב אני עובד בחברת חשמל. כל התימנים זה הכל ביחידת דיור, כל המתחם הזה. כל המתחם הזה שלו, הכל שלו. הכל שלו. לא, אבל הכל זה יחידות דיור? הם גרים פה למעלה? לא, יש פה, זו יחידת דיור, יש לך פה צמוד, זה ממש בית. זה שלו, ויש עוד בית ענק. ולמטה יש עוד מרתף. הוא מזכיר את זה הרבה הוא חכם, הוא מחזיק, הוא גר בבית, כאילו, זה כל שלו. זה כל מסביב לבית, הוא מזכיר. ולמטה הקליניקה שלו. הוא מכסה את המשכנתה שלו ומרוויח. הם מסתכלים ביטוח, יש להם...